אני רוצה לעמוד על נקודה אחת שקשורה בחג השבועות, ומזה להגיע לביאור של נושא מסוים, נראה כמה יספיק לנו הזמן. ישנה גמרא במסכת מגילה בדף ל"א עמוד ב'. עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים כללות שבתורת כהנים קודם לעצרת, וכללות שבמשנה תורה קודם ראש השנה. מאי טעמה? אמר אביי ואיתמר ריש לקיש, כדי שתכלה שנה וקללותיה. שואלת הגמרא, בשלמה אני מבין שקוראים כללות לפני ראש השנה כי זה סיומה של שנה. סיומה של שנה תסתיימנה השנה, ואיתה תסתיימנה גם הכללות. עטו עצרת ראש השנה, האם עצרת זה ראש השנה? אומרת הגמרא, אם כן. למה? כי בעצרת נידונים על פירות האילן. עד כאן דברי הגמרא. דבר ראשון צריך לדעת שבתקופתו של עזרא הסופר היו קוראים את ספר התורה במשך 3 שנים. לא כמו היום שקוראים ספר תורה במשך שנה אחת מפרשת בראשית עד שמחת תורה, אלא היו קוראים את הפרשה, את התורה במשך 3 שנים. היה שמחת תורה פעם אחת ב3 שנים. אם ככה, יכל להיות שבערב חג השבועות קוראים פרשת ויגש או פרשת מקץ, ולכן כשעזרא תיקן את התקנה הזאת היו צריכים להוציא ספר תורה מיוחד ולקרוא בו כללות. מוציאים ספר תורה כמו בראש חודש מוציאים ספר תורה, וכמו בשבת זכור, וכמו בשבת שקלים, וכמו בשבת חודש ופרה מוציאים ספר תורה. הוציאו ספר תורה, קראו בו כללות. עד לפני חג השבועות קראו כללות של פרשת בחוקותיי, ולפני ראש השנה קראו כללות של כי תבוא. עד כאן דברי הגמרא. באה הגמרא ושואלת, תגיד, אני מבין שקוראים כללות לפני ראש השנה. למה? כדי שתכלה שנה וקהילותיה, כי זה סיומה של שנה. עטו עצרת ראש השנה. האם עצרת זה ראש השנה? מה יש לעצרת עם ראש השנה? אומרת הגמרא, כן, עצרת נע מראש השנה. למה? כי בעצרת נידונים על פירות האילן. חג העצרת דנים על פירות האילן. משנה במסכת ראש השנה, אומרת המשנה, ב4 פרקים העולם נידון. בפסח על התבואה, בחג השבועות נידונים על פירות האילן, בחג הסוכות נידונים על המים, ובראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, שנאמר היוצר יחד ליבם והמבין אל כל מעשה. עד כאן דברי המשנה במסכת ראש השנה. חידשה הגמרא חידוש, שחג העצרת זה ראש השנה שנידונים על התבואה. בא ספר שנקרא פרי צדיק לרבי צדוק הכהן מלובלין, ענק המחשבה, ושואל שאלה מאוד יפה, למה לא מוציאים ספר תורה וקוראים כללות לפני פסח? גם לפני פסח שיקראו כללות. למה? כי אתה פותח ואומר שבפסח נידונים על התבואה. מה תבואה פחות חשובה מאשר פירות האילן? למה לא הוציא ספר תורה רק לפני שבועות כי נידונים על פירות האילן? שהוציאו ספר תורה גם לפני פסח. שאלתו של רבי צדוק הכהן מלובלין, שאלה נפלאה. אנחנו לא ניקח את התשובה, רק צריך לדעת שעזרא הסופר בכלל היה לו הנהגה שאנשים לא יהיו כל כך מבסוטים לפני ימי דינים. כתוב פסוק בספר נחמיה ששנה אחת ערב ראש השנה עזרא הסופר הוציא ספר תורה בראש השנה, הוציא את כל תושבי ירושלים לרחובה של עיר וקרא בפניהם כללות בראש השנה, ועם ישראל מאוד נבהל וכולם גאו בבכיות נוראות. ובחצות היום אמר להם עזרא הסופר, לכו איכלו משמנים ושתו ממתקים ושילחו מנות להן נכון לו, כי חדבת השם עמעוזכם. כל אחד קורא את הפסוק הזה, שואל מה הוא עשה? הפחיד את כולם, קראו כללות, כולם התחילו לבכות, אמר הכל בסדר. אל תפחיד ואל תאיים, והם אלה לא יבכו ולא צריך להגיד להם שחדבת השם עמעוזכם. אלא מה? הוא ראה אנשים ערב ראש השנה, מצב רוח מרומם ברוך השם, סייעתא דשמיא, הכל בסדר גמור. אמר מצב רוח מרומם, רבותיי, זה לא הדרך. אדם צריך לדעת, מגיע ראש השנה, אתה לא יודע מה יהיה איתך, כמה יעברון וכמה יברעון ומי יחיה ומי לא יחיה. אז רבותיי, להיכנס לפרופורציות. אמנם אתמול בערב אכלתם גזר ואמרתם תגזור עלינו גזרות טובות, אבל אף אחד לא יתחייב לכם שבאמת יגזור עליכם גזרות טובות.
רק אמרתם, זה מה שנקרא המלצה, אבל השופט צריך לקבל את ההמלצה בעקבות הגזר שאכלתם. לכן הוא הלך וקרא קללות, עם ישראל נכנס לפחד נורא, באותו רגע שכולם פחדו, אמר רבותיי, הושגה המטרה, שתבינו שראש השנה זה יום מפחיד. ברגע שפחדו, אמר, עכשיו אתם יכולים ללכת לאכול. לכו יאכלו משמנים, ישתו ממתקים ושילחו מנות להן. נכון לא, כי חדוות השם אתכם, עכשיו אתם יכולים להיות בשמחה. באתם לפחד, הבנתם מה זה המורה של יום הדין. עכשיו שאתה מבין מה זה יום הדין, אפשר ללכת לראש השנה. אז הלך עזרא הסופר והוציא קללות. כשבן אדם שומע קללות שכתוב בתורה, הוא נכנס ללחץ. וזה מה שעשה עזרא הסופר. הוציא קללות לפני ראש השנה, 98 קללות, ולפני עצרת 49 קללות, שאדם ידע שמגיע יום הדין. בא רבי צדוק ושואל שאלה, יום הדין? גם פסח הוא יום הדין. למה? כי בעצרת נידונים על התבואה. תבואה יותר חשובה מאשר פירות האילן. למה לא תוציא ספר תורה? והתשובה, שאומר רבי צדוק מלובלין, יש לו תשובה מאוד מעניינת, מי שירצה יעיין, פרי צדיק, פרשת כי תבוא, י"ג. אנחנו רוצים ללכת לתשובה אחרת לגמרי, מתורתו ומשנתו של השלה הקדוש, שמעתיק ספר שנקרא תולעת יעקב. הספר תולעת יעקב כתב אותו מקובל גדול מאוד בשם רבי מאיר גבאי, זה שמו, והשלה הקדוש מרבה לצטט אותו. אחד מגדולי המקובלים בערך לפני 500 שנה, היה שלו ספר נקרא תולעת יעקב, והשלה כמעט כל איזה 3-4 פרשיות מביא משהו מתולעת יעקב. רבי מאיר גבאי מגלה סוד, והסוד שהוא אומר, שמה שכתוב בגמרא, שבחג העצרת נידונים על פירות האילן, אומנם נידונים על הרימונים ועל התמרים ועל השסק ועל הגויאבות, הכל נידונים, זה נכון. אבל יש דבר עמוק יותר בתוך פירות האילן. בפירות האילן מולך דין נוסף, והדין הנוסף הוא נידונים בני האדם על התורה שלהם. על התורה שהם למדו במהלך שנת תשע"ו, ועל בסיס התורה שלמדו עד חג השבועות תשע"ז, על פי זה נקבע מה יהיה איתם בשנה הקרובה, חצי ע"ז וע"ח עד שנה הבאה חג השבועות. מה דנים? דנים את האדם לגבי החיים הרוחניים שלו. כמו שדנים בן אדם באלף בתשרי, מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו, מי במים, מי באש, לגבי חייו הגשמיים, ככה נידון האדם בחג השבועות לגבי חייו הרוחניים. יש דבר כזה. כמו שיש מי יחיה, מי ימות בחיים גשמיים, יש מי יחיה, מי ימות בחיים רוחניים. כמו שיש מי יעני או מי יעשיר בחיים גשמיים, יש חיים רוחניים מי יעני או מי יעשיר. איפה זה נמצא? רבותיי, גמרא במסכת תמורה, אומרת הגמרא, עשיר ורש נפגשו, עושה שתיהם השם. אומרת הגמרא, עשיר זה עשיר בתורה, ורש זה רש בתורה. אומר הרש לעשיר, השנני פרק אחד מסכת ברכות. תלמד אותי, תעשה טובה, כבודו יכול ללמד אותי אולי מסכת ברכות? אומר לו העשיר, אומר חמודי, אני מסכת ברכות למדתי בכיתה, הייתי בישיבה קטנה, שיעור ראשון, גמרתי מסכת ברכות מצד אחד, עם כיצד מברכים, עם כל ההלכות וכל הסעיפים. היום אני לומד אוקצין. אתה רוצה אוקצין, אני יכול ללמד אותך. הוא אומר, איזה אוקצין? מה, אני לא יודע ברכות. אמר, אוקצין בראש שלך. לא יודע שום דבר. הוא אומר, אתה רוצה אחרי צהריים, אני לומד מכשירים. אפילו לא יודע איפה זה נמצא במשניות. הפעם לא שמע את השמות האלו, שמי עוקץ את מי, מה זה אוקצין. הוא אפילו לא יודע מה זה אוקצין. מה, תלמד אותו אוקצין? הוא לא יודע מה זה. אומר, תעשה טובה, אני רק מתחיל עכשיו. תלמד אותי מסכת ברכות. הוא לא יודע מה אתה מדבר איתו בכלל. אומרת הגמרא, אם אתה עשיר שאתה יודע בתורה, אתה לא מלמד אותו, מי שעשה את זה עשיר יכול להפוך אותו ברגע להיות עני, ומי שעשה את זה עני יכול להפוך אותו ברגע להיות עשיר. הקדוש ברוך הוא לא נתן לך סתם ללמוד תורה. אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, אלא לכך נוצרת. אם אתה יודע, זה לא בשביל להחזיק את זה לעצמך, לתת לאחרים. אם ככה מצאנו עושר ועוני גם בתורה. אדם שיודע הרבה הוא עשיר, אדם שיודע פחות הוא עני. אז הקדוש ברוך הוא יכול לגזור שהשנה הבאה עלינו לטובה, יהיה לאנשים הרבה ידע בתורה. יוצא שהגזרה הזאת של ראש השנה, של ו' בסיוון, הוא לגבי חיים רוחניים. גם יש חיים ומוות בחיים רוחניים. האדם יכול ללכת כל החיים שלו, הוא חי, בועט והכל בסדר גמור. אבל מבחינה רוחנית הוא מת. למה? בעבודה שלו הוא ערני בכל הכוחות, בכל המעש. בן פורת, בכל עבודה שהיא עוד לא ראיתי אחד נרדם בעבודה שלו. ראיתם פעם מישהו נרדם בעבודה? בן פורת יוסף, לא ראיתי צבאי שנרדם באמצע הצבע כשהוא צובע, אוי ואבוי אם היה נרדם כשהוא על הסולם. הוא היה גמור. ולא ראיתי רופא שיניים שנרדם באמצע הקידוח.
הוא קודח, פתאום תפס תנומה כי הוא לא ישן הלילה. לא ראיתי ברוך השם, בעבודה כולם מרנים. מתי נרדמים? בן פורת יוסף באים לשיעור, 8 בערב, בן פורת יוסף, רבע שעה אחרי זה כולם מתקשרים עם המלאכים. ברוך השם, מתקשרים עם מלאכי מעלה. מה, למה? מה קרה בעבודה? אתה כולך טורבו, מה קרה? עכשיו נרדמת? אני בדדי, אני מוסר שיעורים בבני ברק, בלילות שבת. בחורף זה לא בעיה. חורף שבת נכנסת 4:30, 8:30 השיעור. כולם ברוך השם ערניים. אבל בקיץ, לפעמים מוסר שיעור בלילות שבת, מתחילים את השיעור ב-11, בן פורת יוסף. 11:15, אין לי מי לדבר, אני יכול ללכת הביתה? אף אחד לא ירגיש שהייתי פה. שום דבר, ברוך השם, כזה מין דממה. אני אומר להם, רבותיי, תקומו, זה אמירה לנוכרים. אני מתחיל לדבר לאנשים שנוכרים, תתעוררו. ולכן, איפה כל החיים שלכם? אם הייתם עכשיו בעבודה, הייתם כולכם בטורבו. אלא מה? אין להם חיים, שם הם לא חיים. חס וחלילה, אין לנו שום טענות. האנשים היפים, אני לא חושב שהייתי אחרת מהם, גם אני הייתי עושה אותו דבר. אבל מה לעשות? כשבן אדם חי בנושא, כשבן אדם טוב לו בנושא, יש לו את כל החיות. אז יש מי יעני ומי יעשיר, מי יחיה, מי ימות, מי ישקט ומי ישלב, הכל זה נידון בחג השבועות. עד כאן דבריו הנפלאים של הספר תולעת יעקב, כפי שמביא השלה הקדוש. כמובן שדברי השלה הקדוש קודש קודשים, דברי התולעת יעקב קודש קודשים, אבל הלכתי לחפש מאיפה לקח ספר תולעת יעקב, מאיפה הוא לקח את זה, שאם כתוב בגמרא שבעשרת נידונים על פירות האילן, הכוונה שנידונים על התורה ועל המעשים הטובים. איפה זה כתוב? מאיפה הוא לקח את זה? אם זה קבלה, נקבל קבלה, זהו, כך כתוב בקבלה, אין לנו משהו אחר. אבל חיפשתי מקור, איפה זה כתוב? אני רוצה להביא לכם 2 מקורות. המקור הראשון, גמרא במסכת סוטה, בדף מ"ו, פרק עגלה ערופה. אומרת התורה, אם יימצא הרוג באדמה לא נודע מי יכהו. מצאו אדם מת שוכב על הרצפה, אין מצלמות, אין עדויות, לא עדים, לא שום דבר. לא נודע מי יכהו. מה עושים? יוצאים הזקנים הקרובים אל החלל, יוצאים הזקנים ומודדים אל העיר הקרובה אל החלל. והעיר הזאת צריכה להביא עגלה. את העגלה הזאת עורפים במקום ששם מה קורה? שם לא צומח כלום. לוקחים את העגלה, לוקחים גרזן ומורידים לה את הראש. המטרה בעניין הזה, אומר דעת זקנים בעלי התוספות, המטרה בזה, אומר דעת זקנים בעלי התוספות, כי אותה עגלה, קוברים אותה, היא צריכה קבורה, כך אומרת הגמרא, ואחרי שקוברים אותה, היא נרכבת ומוציאה תולעים. והתולעים האלה יוצאים מתוך הקבר והולכים עד ביתו של הרוצח. הולכים עד הבית של הרוצח. ומגיעים לבית של הרוצח, הם לא עושים כלום, כי הם לא יכולים לעשות כלום. למה? כיוון שאין עדין ואין התראה, אי אפשר לעשות לו כלום. אבל לפחות שהרוצח לא יגיד, אף אחד לא ראה, לא עשיתי כלום. באים התולעים עד אליו הביתה, וכולם יודעים, הנה הרוצח. יצא משלחת של 1.5 מיליון תולעים אל ביתו של הרוצח, כולם יודעים במה עוסקים. כך כותב דעת זקנים מבעלי התוספות. באה הגמרא, מסכת סוטה, דף מ"ו, ושואלת שאלה, למה אמרה תורה לקחת עגלה שעדיין לא ילדה ולערוף אותה בנחל שעדיין לא הביא פירות? למה? כי הנחל הזה הוא נחל איתן. נחל איתן זה נחל חזק, לא כמו שאנחנו קוראים היום נחל איתן שזורם בו מים, אלא אנחנו קוראים היום לזה נחל אכזב. לא זורם בו מים, הוא נחל חזק, לא זורם בו מים. למה אמרה תורה לקחת עגלה ולערוף אותה דווקא במקום הזה? עונה הגמרא תירוץ, אתה יודע למה? תבוא עגלה שלא עשתה פירות ותערף במקום שלא עשה פירות ותכפר על מי שלא הניחו לו לעשות פירות. היא צריכה לכפר על מי שהרגו אותו ולא עשה פירות. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת ולא עשה פירות? למה הכוונה לא עשה פירות? אומרת הגמרא תירוץ לא עשה פירות, אתה יודע מה הכוונה? פירות הכוונה לילדים. ילדים נקראים פירותיו של אדם. איפה מצאנו? גמרא במסכת תענית, אומרת הגמרא. אילן אילן במה אברכך, פירותיך מתוקים, תלך נאה, אמת המים עוברת תחתיך, אלא שכל הפירות שיוצאים ממך יהיו כמותך. אומרת הגמרא, פירות אנו ילדים. פירוש דבר שאתה מברך מישהו, הלוואי והילדים יהיו כמוך. לא לכל אחד אתה יכול לברך את זה, אבל יש כאלה שאתה מברך אותם שהילדים יהיו כמוך, זה ברכה טובה. למרות שההורים תמיד אומרים, הלוואי והילדים שלי יהיו יותר טובים ממני. כל אבא, תראו מי שאתם רוצים, תגידו הלוואי והם יותר טובים. למה אתה לא בסדר? אני בסדר, אבל שהוא עוד יותר בסדר. תמיד האבא לא מבסוט מעצמו, ולכן מברכים את האבא, זה הפירות שלו, כך אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, איך אתה יכול להגיד שהכוונה בפירות, הכוונה לילדים? למה? אומרת הגמרא, עטו הזקן והסריס. אנחנו לא נביא
עגלה ערופה. מה קורה אם ההרוג באדמה הוא בן 110? הוא כבר לא בר הולדה. מה נעשה אם אותו הרוג באדמה הוא בכלל צריך, לא יכול בחיים שלו ללדת? אז לא יביאו עגלה ערופה? לא מצאנו דבר כזה. אלא אומרת הגמרא, אז מה פירוש הדבר פירות? פירות הכוונה למצוות, פירוש הדבר שהמצוות שהאדם מקיים נקראים פירות. בא לנו התולעת יעקב ואומר דבר נפלא, בחג העצרת נידונים על פירות האילן. מה זה האילן? האילן זה האדם. האילן זה האדם, פסוק מפורש בתורה, כי האדם עץ השדה. מה הפירות שלו? המצוות שלו. אומר רבי מאיר גבאי, בחג העצרת נידונים על פירות האילן. מה זה פירות האילן? מה הכוונה? הכוונה לתורה ולמצוות שלו. ראיה מספר 1 לרבי מאיר גבאי. אני רוצה להביא ראיה נפלאה מגמרא נוספת. לומדי הדף היומי, אם יש פה כאלה למדו דף היומי, בעזרת השם יש כאן דבר נפלא ביותר. הגמרא מסכת בבא בתרא, למדו אותה לפני בערך חודשיים. אמר רבא בר חנא לדידי חזי לי האי אקרוקתא, פגשתי צפרדע וגודלה של הצפרדע בגודל של העיר אגרוניה, וגודלה של העיר אגרוניה כמה הביא? 60 בתים. הוא פגש צפרדע בגודל של 60 בתים, לא רבי קומות של מגדלי אביב. הוא פגש יענו חד קומתי. צפרדע משתרעת על פני שטח גדול, אבל נמוכה צפרדע, לא משהו רב קומתי, לא דינוזאוור. הוא פגש צפרדע, צפרדע שמשתרעת על 60 בתים, חד קומתי. בראבו. הצפרדע מתניידת לאיתה, זה צפרדע לוקח קשה, זה טנק כבד, הולכת לאט, פתאום בא תנין, אומרת הגמרא, היינו נחש ואכל את הצפרדע. זה צריך להיות נחש מסוג אנקונדה, משהו כזה, אבל טורבו, אחד כזה שיכול להיות צפרדע, שבלע צפרדע בגודל של 60 בתים. בן פורת יוסף. אחרי שאכל את הצפרדע, אומרת הגמרא, עתה פושקנצה, הגיע עורב נקבה ואכל את התנינה, את הנחש, שאכל את הצפרדע. זה נשמע משהו כמו חד גדיה, למי שזוכר, רק לפני 7 שבועות. קיצור, אכל את זה, אכל את זה, אכל את זה. אומרת הגמרא, עכשיו העורב כבר בלע את התנין, עכשיו עורב צריך להתרומם, הוא לא יכול להישאר באוויר. איפה מתרומם העורב? אומרת הגמרא, עם מנוע כזה של הרקולס, מתרומם למעלה ויושב באילן, עליו יושב באילן. אמר רבא בר חנא, תחזי, בוא תראה, מנפיש חילה דאילנה, תראה איזה כוח יש לאילן הזה. שמה? שיכל להחזיק עורב שבלע תנין, שבלע צפרדע בגודל של 60 בתים. איזה יופי של גמרא. מה הגמרא הזאת רוצה? על הגמרא הזאת האמת אפשר לדבר שבוע. רק להביא את הפירושים של הגאון מווילנה, של המהרש"א, של המהר"ם, של המהר"ל וחידושי אגדות. יש 4 ספרים, רק על 3 דפים האלה בגמרא, יש 4 ספרים מלאים, כל אחד מסביר את דרכו שלו בביאורי רבא בר חנא. אני לא הולך עכשיו להעמיד לכם רבא בר חנא, אני רק רוצה לקחת משם נקודה אחת, בעזרת השם, לשיעור של היום. הנקודה שניקח, לקחנו אותה מדברי המלבים בביאורו לפסוק בפרשת בראשית. הקדוש ברוך הוא נועץ עם אדם הראשון. סליחה, הקדוש ברוך הוא נועץ עם מלאכי השרת לפני שברא את אדם הראשון. נעשה אדם. שואלים חז"ל, מה זה נעשה אדם? מה צריך לומר? אעשה אדם. מה זה נעשה אדם? אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא נועץ עם מלאכי השרת אם לברוא את האדם. ללמדך אומרת הגמרא, שיהיה גדול, נמלך בקטן. תמיד הגדול ימלך בקטן. טוב, עד כאן דברי הגמרא. גמרא, דברי חז"ל במדרש, רש"י מעתיק אותם. היה לי שכן בניין לידי, היה סמנכ"ל של בנק לאומי. סמנכ"ל או מטרקל, משהו מהבכירים של בנק לאומי. בקיצור, אדם עשיר גדול, הוא תמיד נסע רק עם מוניות. רק כל היום מוניות, הלוך חזור מוניות. מונית חיכתה לכל מקום. פעם שאלתי אותו, רבי דוד, אתה יכול להחזיק רולס-רויס מתחת לבית שלך, אתה מרוויח 200,000 שקל בחודש. מה הסיפור שלך? למה מוניות? הוא אומר, למה אני צריך לנהוג? למה אני צריך לנהוג? הוא לוקח איתי חומר, עד תל אביב בבוקר 40 דקות, אני נהג מונית, מה חותם לו? ואחרי זה שולחים מרוכז לבנק, ושלום על ישראל, מה צריך אותו? לא, טוב לי, לא פקקים, לא תנועה, נוח לי, הכל בסדר. בסדר גמור. חוץ מזה הוא אומר, אני מקיים מה שהקדוש ברוך הוא אמר. הקדוש ברוך הוא אמר, ללמדך שיהיה גדול נמלך בקטן. תדע לך, כל דבר שאני צריך להחליט, אני שואל את נהגי המוניות מה דעתם. שואל אותם, הם האנשים הכי חכמים שאני מכיר בעולם. הוא אומר, הכל הם יודעים, מכירים את כולם, יודעים על כולם, למה הם כל היום במונית,
כל היום שומעים פרטים, נכנסים להם ביום 50 אנשים, זה עולה, זה יורד, זה שופט, והוא רופא, וזה עורך דין, והוא ככה, וזה, הם שומעים הכל, וכל המידע שלהם אני שואל, מעבירים בתחנה מידע אחד לשני, אני שואל אותם, ואם אין לי נהג מונית, אני שואל את הספר. הוא אומר, זה גם כבן אדם יושב עם אנשים ככה, עד שאתה גומר את התספורת, יש לך רבע שעה, כולם מברברים כל הזמן, יש להם המון פרטים. אני מקיים שיהיה הגדול נמלך בקטן. טוב, ככה הוא מקיים את המצווה הזאת. טוב, עד כאן דברי רש"י. בא הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, על הפסוק הזה ואומר, נעשה אדם, על מי נאמר? אסף הקדוש ברוך הוא את כל מי שנברא, כל מי שנברא, עד יום שישי בשעה השביעית. ואמר רבותיי, מלאכי מעלה, בואו, אריות, נמרים, טיגריסים, פילים, נחשים, עקרבים, יתושים, שפנים, כבשים, אריות, כולם, שברים, יחמורים, כולם בבקשה לבוא. עושה כינוס של כל היקום, ואמר רבותיי, אני הולך לברוא את האדם היצור הכי נפלא בעולם, קוראים לו אדם. את היצור הזה אני מייצר כאשר כל אחד ייתן לי גן משלו, ואני מייצר בן אדם. כל אחד ייתן לי גן, האריה ייתן משלו, והפיל ייתן משלו, והיתוש משלו, והעכבר משלו, והנחש משלו, כל אחד ייתן גן משלו, ומזה אני מייצר בן אדם. בסדר גמור? על זה נאמר נעשה אדם. כך אומר הזוהר הקדוש. יפה, אז באדם יש מה? הכל יש לו. יש בו אריה, ויש בו נמר, ויש בו חזיר, ויש בו נחש, הוא גם יודע לעקוץ כמו יתוש, ויודע גם להטיל ארז כמו נחש, הוא גם יודע להיות כבשה תמימה, הוא יכול להיות פודל, הוא יכול להיות מה שאתם רוצים. כל האפשרויות יכול להיות, הכל יש בו. ולכן אתם יכולים להבין את חז"ל. רבי יהודה בן תמה אומר, הווה קל כנשר, עד כצבי, גיבור קרי. למה אתה שולח אותי לאריות? שהאריות יבואו אליי. למה אני צריך ללכת לארי? התשובה היא, כיוון שיש בך. אומר שלמה המלך, לך אל הנמלה עצל, ראה דרכיה. למה צריך לראות את הנמלה? שהנמלה תבוא לראות אותי. למה צריך לבוא לראות אותה? אומר לא, כי יש בך נמלה. אז התכונה שלנו, תראה, תלמד כמה נמלה לא ישנה. כמה זמן, כמה חיה, כמה חודשים, ותראה כל היום טוחנת. למה? אולי הקדוש ברוך הוא ייתן לה חיים. ייתן לה חיים, תעשפי, אז לא, יש לה תוכנית חיסכון. כל הזמן אוספת גרגירים. אולי הקדוש ברוך הוא ייתן לה חיים. נו, תלמד מהנמלה. איך אומרת הגמרא במסכת עירובין דקוף, אלמלא ניתנה תורה, היינו נותנים. לומדים עם חז"ל. היינו לומדים מה? צניעות מחתול, וגזל מנמלה, והאריות מיונה, וצניעות צניעות אמרנו, ופיוס מתרנגול. אתה שולח אותנו ללמוד בעלי חיים. למה? כי יש בכלל את הגנים האלה. אומר הזוהר הקדוש, הכל נמצא בתוכך. בא הגאון רב אלחנן וסרמן בספר שלו, השם ייקום דמו, ומסביר עם זה במאמר שנקרא יראת שמיים. אומר רב אלחנן וסרמן, אמר אברהם אבינו, רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אם אין יראת אלוקים יהרגו אותי. למה שואל רב אלחנן וסרמן? למה שיהרגו אותך? אין יראת אלוקים, אז למה שיהרגו אותך? אמר רב אלחנן וסרמן, כי האדם מורכב מג'ונגל. כל החיות, מה קורה כאשר זברה נכנסת לטריטוריה של האריות? מה קורה? האריה לא אומר לה, גברתי נכנס בטעות, זה לא השטח. את יוצאת פה לכביש הראשי, משם לתל מונד החוצה, לתימון תל אביב. לא, מה הוא עושה? באותו רגע שהיא נכנסת, ככה 2 דקות ואין זברה. נגמר המעבר חצייה, אין שום דבר מזה. מה קרה? נכנסה לטריטוריה. הוא אומר רב אלחנן וסרמן, מה קורה לבן אדם שנכנס לחניה של מישהו, והוא לא בדיוק ירא אלוקים? מה הוא עושה? שולף אקדח, ואתה זיכרונו לברכה, אחרי 2 דקות, מה קרה? נכנסה הזברה לטריטוריה של האריה. אמר אברהם אבינו, אם אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אבל יש עוד אופציה. יש אופציה שהאדם יהיה לו פחד מהמלכות, וזה אומרת המשנה במסכת אבות. הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה, איש את רעהו חיים לו. עד כאן דברי חז"ל. בא המלבים ואומר, תגיד, כמה בעלי חיים יש באדם? כמה? הזוהר לא כותב כמה. כמה? 50, 500, 5,000, כמה? אומר המלבים, אינני יודע את מקורו, מלבים, 60 בעלי חיים יש בבן אדם, 60. הוא תומך את דבריו על הפסוק 60 הם המלאכות. הוא לא מביא רשימה איזה. יש 60, בראבו. אומר המלבים, עכשיו בוא נלמד ביחד את דברי הגמרא בהגדת רבא בר חנא. אמר רבא בר חנא, אני חזיתי, אני ראיתי, מה? הקרוקטה, ראיתי צפרדע. מה מאפיין הצפרדע? מה מאפיין את הצפרדע? אומרת הגמרא מסכת פסחים, איזה כוח יש לצפרדע? מסירות נפש. למה? כי חנניה, מישאל ועזריה, אומרת הגמרא מסכת פסחים, למה נכנסו לתוך כבשן האש?
עשו קל וחומר מצפרדעים. ומה צפרדעים שלא מצווים על קידוש השם? נכנסו בתוך התנורים. אנחנו שאנחנו מצווים בתוך כבשן למסור גם נפש, למה שלא ניכנס בתנורים? יוצא שהכוח של מה? הכוח של הצפרדע הוא כוח של מסירות נפש. אמר רב אבא חנה, פגשתי אדם שהיו לו כוחות של מסירות נפש בגודל של העיר אגרוניה. והעיר אגרוניה כמה היו? 60. 60 פירוש דבר, כל 60 הכוחות שיש לבעלי חיים בתוך האדם, פגשתי אחד שהוא מסירות נפש לכל דבר שבקדושה. אתם מכירים? יש בכל עיר, יש אחד שהוא הוא הכל, אתם מכירים את זה? אני לא יודע להגיד לכם פה, אבל יש ערים בארץ שיש בעיר הזאת אחד שהוא הכל. מה זה הכל? הכל. אתה צריך, אני יודע מה, כדורים, יש לו גמח לכדורים. אתה צריך גמח למוצצים, יש לו גמח למוצצים וגמח לבקבוקים, ויש לו כלי אינהלציה, ויש לו בבית זה, ויש לו במחסן, ויש לו גם גמח לכסף, ויש לו גם זה, וגם יש לו מעבררים להשאלה. מה שאתה רוצה, הכל הוא עושה. והוא מקים את בית הכנסת ופותח את המקווה בבוקר, ומאיר לסליחות, והכל הוא מה שנקרא הוונטילטור הראשי של העיר. בכל עיר יש אחד כזה. פגשתי בן אדם, אומר רב אבא חנה, עם כוחות נפש של טורבו. כל ה-60 כוחות, כוחות של צפרדע. פתאום הכל נעלם. שאלתי את עצמי, מה קרה? למה נעלם? מה התשובה? הוא אומר, אתה תנינה ובלעה. נכנס בו הנחש הקדמוני, עקץ אותו ונגמר. הבן אדם הזה בלי כוחות. פתאום אתה רואה הבן אדם בלי כוחות. איך יכול להתגבר עליו? אתה פושקנצה, אומרת הגמרא, הגיע עורב ואכל את הנחש. מי זה העורב? הוא אומר, המלבים עורב זה כוח של אכזריות. העורב אכזרי אפילו על הילדים שלו, אומרים חז"ל. למה? הוא רואה שהילדים שלו לא אותו צבע כמו שלו, אומר עזוב לא שלי, משאיר אותם שם. והגוזלים בוכים לקדוש ברוך הוא, אומר כל יום בפסוקי זה זמרה, ולבני עורב אשר יקראו, פונים לקדוש ברוך הוא ובראש שלהם אוכל, והקדוש ברוך הוא מזמין להם אוכל מתוך הצואה שלהם, כמו שכתוב בחז"ל. אתה רוצה לנצח את הנחש הקדמוני, לנצח אותו יש רק דרך אחת. אכזריות. אתה יודע מה זה אכזריות? יש מה שנקרא להיכנס בו בכל העוצמה. מה זה אכזריות? לדעת לפעמים להתאכזר על היצר הרע. הוא בא עם כל מיני רעיונות נפלאים. ותשימו לב שתמיד היצר הרע בא מתי שאתם צריכים ללכת ללמוד. כשצריכים ללכת ללמוד אז היצר הרע מגיע. אתה הולך ב8 לשיעור, 2 דקות ל8. או יתקלקל הברז, או מטפטף, או אישה אומרת בוא תשאר, יש פה איזה רעש מאחורה, או זה, או פתאום דודה קלרה באה לבקר מכפרתה. כל הביקורים נעשים מתי שיש לך תור. מתי שאתה ללכת לשיעור. אחרי צהריים אף אחד לא בא. מתי צריך לשיעור הוא מגיע, אני לא יודע, תלמוד. בבני ברק זה ככה, לא מכיר אותו. אולי זה פה יצא הרע סוג אחר. ככה זה בבני ברק. אומר רב אבא חנה, אתה רוצה להתגבר עליו? יש רק דרך אחת. מה הדרך להתגבר עליו? תהיה אכזרי. אבל אכזרי בלבד זה לא מספיק. כי העורב עלה לאילן. מה זה האילן? אומר המלבים. עץ חיים אל המחזיקים בה. זאת אומרת, אתה צריך לעלות לאילן ולהחזיק אותו. זה התורה הקדושה. פירוש הדבר, יש לנו כאן פשט נפלא בכל העניין הזה. למדנו מכאן יסוד עצום. שאותו כוח שנקרא אילן, מה התורה הקדושה? אומר לנו רבי מאיר גבאי בסברו, בעצרת נידונים על פירות האילן. מה זה האילן? האילן זה התורה, והפירות זה המצוות. יוצא שכל חג השבועות, מה נידון? הכל נידון התורה והמצוות שלנו, כמו שאומר רבי מאיר גבאי. קיבלנו משמעות אחרת לכל החג הזה, שנקרא חג מתן תורה. עד כאן הדברים שאומר רבי מאיר גבאי עם 2 רעיונות נוספים שמצאנו. אני רוצה לתת לכם רעיון נוסף, אני אומר אותו בעל פה. ישנה גמרא במסכת בכורות, הגמרא במסכת בכורות בדף ח' עושה הגבלה אגרונומית מאוד מעניינת בין בעלי חיים לבין אילנות. אומרת הגמרא, בעלי חיים מהרגע שמתעברים עד הרגע שיולדים שווים בין הרגע שבוקע הפרח באילן עד מתי שיוצא הפרי החוצה. והגמרא עושה הגבלות. ההגבלה הראשונה שהגמרא עושה, תרנגולת ל-21 יום וכנגדה באילן לוז. לוז. כלב ל-52 יום וכנגדו באילן תאנה. מה, קיצור, ככה הגמרא הולכת רשימה שלמה, חצי עמוד, דף ח' עמוד א' מסכת בכורות. דבר לאגרונומים, לקשר בין בעלי חיים לבין אילנות, צריך לדעת כל דבר למה הוא קשור. למה הכלב הוא כמו תאנה ולמה תרנגולת היא בדיוק כמו לוז? אומר תוספות, אתה יודע מה זה לוז? לוז זה שקד. מה הקשר בין שקד לביצה? זה בערבית. בערבית לוז זה שקדים.
כן, כן, כן. לוז זה שקדים, כך אומר תוספות. מה הקשר בין השקד לבין הביצה? כי השקד, מהרגע שהשקד מוציא את הפרח, אתה שר הרי בט"ו בשבט, שקדיה פורחת בשמש היא זורחת, למה? כי הפרי הראשון שיוצא החוצה, מה זה? זה השקד. מהרגע שיוצא הפרח, עד שאתה רואה את הניצנים הראשונים של השקדים, 21 יום. והתרנגולת גם 21 יום, כאשר מתעברת מזכר, 21 יום עד שבוקע אפרוח. היום זה אחרת, כי היום התרנגולים הם משוגעים, זה לא תרנגולים נורמליים. הם לא מטילים ביצים פעם אחת בלילה, משגעים אותם, הם נותנים ביצים פעמיים בלילה. ב8 עושים להם חושך בלול, ברגע שעושים אור יום, הם חשבו שיגעו יום, נותנים ביצה. באחד מהירים אותם, ב2 כבר כל הביצים בחוץ, עושים להם שוב פעם חושך. נהיה חושר ב2, מהירים אותם שוב פעם ב6, עושים עוד ביצה, נותנים 2 ביצים במהלך לילה. כולם דפוקים על הראש, אין להם שכל לכל התרנגולות של היום. פעם, תרנגולות דגרו עליהם, יצאו אפרוחים, היה דבר נורמלי. היום אפרוחים שמים במדגרה, יוצא טורבו אחרי 3 ימים, הכל מהר, אין היום זמן לשום דבר. הכל, תרנגולת אומרת הגמרא ל21 יום. אומר שם תוספות, 21 יום כנגדו באילנות, מה? שקד, לול. שקד כמה זמן לוקח? גם 21 יום. בשעה שהנביא שואל אותו הקדוש ברוך הוא, מה אתה רואה? מה אומר הנביא ירמיהו? מקל שקד אני רואה. מקל שקד אני רואה, למה? כי בין 17 בתמוז לתשעה באב כמה יש? 3 שבועות, 21 יום. אז זה ה-21 יום שבין 17 בתמוז לבין תשעה באב. ולכן בליל הסדר, אני לא יודע כל המנהגים, האשכנזים נוהגים לאכול בליל הסדר ביצה. למה אוכלים ביצה? יש אומרים זכר לחגיגה, ויש אומרים סתם כי זה טעים, ויש אומרים בגלל שבעוד כמה חודשים יהיה תשעה באב. מתי יהיה בתשעה באב? באותו לילה שהיה ליל הסדר, באותו לילה גם יהיה תשעה באב. לכן אוכלים ביצה כי זה מקבילה לזה, כך מופיע בהלכה. אם ככה ממשיכה הגמרא. כלב ל52 יום, וכנגדו באילן תות, וככה זה הולך רשימה שלמה. בסוף אומרת הגמרא, חרוב, כמה זמן לוקח לחרוב עד מתי שמוציא פירות? 70 שנה. מאיפה אתם יודעים? חוניה מעגל. יופי, חוניה מעגל, לא המקור זה 70 שנה, בראבו. יופי, יש עוד מדרשים על זה, כמה וכמה מדרשים על זה, שזה 70 שנה. הוא כנגדו בבעלי חיים. מי נגדו בבעלי חיים? אפה מנחש מתעבר אחת ל70 שנה. כאן גומרת הגמרא, בנחש הגמרא גומרת. מוסיפה הגמרא עוד שורה אחת. ונחש ל7 שנים. זה הסיום של הגמרא. מה כנגדו באילנות? כל דבר אתה מביא נגדו. אמרת אפה מול חרובים. מה מול הנחש? נחש ל7 שנים. מה מולו? הגמרא לא מצא משהו מולו. אם אתה לא מוצא, מה אתה כותב? מה אתה כותב? מה? שמיטה. אומר הגאון רבי מאיר שפירא מלובלין. אתה יודע מה כנגדו? הדף היומי. כמה זמן לוקח דף היומי? 7 שנים. אז אומר, הגמרא השאירה את זה פתוח, אמרה נחש 7 שנים. איך אתה יכול להתגבר על הנחש? אומר המאיר שפירא, תלך כל ערב לשיעור דף היומי, תתגבר עליו. למה הגמרא לא כתבה את זה? כי אני עדיין לא הייתי בעולם. אני לא המצאתי את הדף היומי. אז לכן זה לא כתוב. השאירה הגמרא את זה פתוח, אמרה 7 שנים, מה כנגדו? כנגדו זה העניין הזה. רבותיי, עד כאן דברי הגמרא, מצאנו כאן שהאילן כנגד הנחש מהו? הכוח כנגד הנחש זה התורה. וזה בחג העצרת נידונים על פירות האילן. מה זה פירות האילן? נידונים על התורה והמצוות שאנחנו מקיימים. עד כאן דברי רבותינו סביב זה. אני רוצה בעזרת השם ללכת לעוד נושא, ובסיום אנחנו נחזור בחזרה אל הנושא הזה בסייעתא דשמיא. אחד מגדולי התנאים שהיו לעם ישראל בכל הדורות היה תנא שנקרא רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס מ5 התלמידים שהיו לרבן יוחנן בן זכאי. השם מוכר, פרקי אבות, כולם אומרים פרקי אבות. האשכנזים אומרים את זה עד ראש השנה, בני עדות המזרח אומרים את זה רק בין פסח ושבועות. האשכנזים אומרים עד ראש השנה, ובדקתי אצל רבנים, פוסקי הלכה, מותר להגיד את זה גם בחורף. זה לא בעיה של מויסיף או משהו, אפשר ללמוד פרקי אבות גם בחורף. בדקתי את זה הלכתי. טוב. בפרקי אבות מנויים 5 תלמידים שהיו לרבן יוחנן בן זכאי. מי הם? רבי אלעזר בן ארוך, רבי יהושע בן חנניה, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל, רבי אליעזר בן הורקנוס, 5 תלמידים. בראבו. אחד התלמידים הוא רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס מספר על עצמו בפרקי דרבי אליעזר בשני הפרקים הראשונים. רבי אליעזר בן הורקנוס נולד ילד שלא קולט שום דבר, לא מבין שום דבר, לא זוכר שום דבר, פשוט מה שנקרא אלצהיימר נעורים. שום דבר לא זוכר.
מה אתה מדבר איתו? לא קולט. לא קולט שום דבר. או קולט ואחרי שנייה שוחר, זה לא משנה הסדר. אתה מדבר איתו, לא קולט כלום. אלצהיימר נעורים, פשוט מחוק. דבר אחד היה לו אבא עם הרבה כסף. אבא שלו הורקנוס היה אחד מעשירי ארץ ישראל, מיליונר גדול. המיליונר הזה לקח אנשים שנצמדו אליו והלכו איתו כל הדרך. הוא רצה לשתות משהו, לקח כוס, אמרו לו, תגיד, ברוך, ברוך, אתה, השם, אלוקינו, מלך, והכל נהיה מדברות. חזר, הכל משפט, פעמיים, וככה כל החיים שלו. יצא משירותים, ברוך, ברוך, אתה, השם, אשר יצר, עד לעשות. גמר לאכול, אז אם האברך אכל איתו, אז הוא בירך להוציא אותו, אבל אם הוא לא אכל, אומר לו, תגיד, ברוך, ברוך, אתה, עזן את העולם ככה, חזר איתו מילה. האברכים הלכו איתו צמוד 24 שעות. כמה שנים? עד גיל 28. בגיל 28 בא אל הבבא שלו, אומר, חמודי, עד פה. בדקתי במחשב, עלית לי עד עכשיו 4.5 מיליון שקל. נגמר, הוא אומר. מחר אתה לוקח מחרשה, אני רותם לך את הסוסים, את השברים, ואתה מתחיל לחוש בשדה. טוב, הוא מגיע מביא איתו לשדה, נותן לו לחוש, אבא שלו חוזר לביקורת אחרי שעתיים, הוא רואה אותו יושב על הרצפה בוכה, אומר לו, למה אתה בוכה? ואני רוצה ללמוד תורה, אומר, הבנתי אותך. בוא ניקח אותך למקום אחר. נראה שאתה בוכה, כיוון שפה האדמה קשה. בוא ניקח אותך לאדמת חוכה, יותר קל, בוא, תחרוש שמה. לקח אותו לאדמה של זיף, נתן לו לחוש, חוזר אחרי שעתיים בוכה, אומר לו, מה? אומר, אני רוצה ללמוד תורה, אומר, חמודי. 28 שנים ניסינו, תשאלו אחרות. אומר, מספיק היה, מספיק, אומר, תתחתן, תמצא שילוך, נקנה לך אישה יפה, בחורה טובה, תגדל לך את הילדים, בעזרת השם, הילדים האלה יביאו לך נחת. אין, בגיל הזה אומר, אין, חבל על הזמן. אין סיכוי. נגמר. טוב. ספר המדרש, אמר רבי אליעזר, אני מקבל עצמי תענית. קיבל עצמו תענית, שבועיים התענה. שבועיים. 2 שבתות לא אכל כלום. עד שנגלה אליו אליהו הנביא זכור לטוב. בא אליו אליהו הנביא זכור לטוב, אומר לו, למה אתה בוכה חמודי? אומר, אני רוצה ללמוד תורה. רוצה ללמוד תורה. בסדר גמור, נפלא. הוא אומר לו, תהרוס את הדברים שלך בסל הישיבה של רבן יוחנן בן זכאי בירושלים. הרס את התיק, אמר שלום להורים, אומר, איפה אתה הולך? אני הולך ללמוד. איפה? השם לא יודע, אני הולך. לקח את המזוודה, נסע לירושלים בסייעתא דשמיא, נכנס את הישיבה של רבי יוחנן בן זכאי, דופק בדלת, אומר ראש הישיבה, אפשר להיכנס? אומר, כן, בבקשה. מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה ללמוד. מה אתה יודע? אומר, הרב, כלום. כלום, מה זה? יש אנשים שהם ענבים, אתם יודעים, ענבים בעין, נון, יוד, וו. ענב. הוא אומר, אתה בא אליו, מה אתה יודע? קצת לקרוא 2 מקרא ואחד תרגום. הוא ענב. הוא אומר לו, מה אתה יודע? הוא אומר, כבוד הרב, אני אומר לך, כף למד ו' מ' סופית, כלום. כלום. כשאתה אומר כלום, למה הכוונה? הוא אומר, כלום זה כלום. שואל אותו, קריאת שמע אתה יודע להגיד? אומר לו, לא. ברכת המזון אתה יודע להגיד? אומר לו, לא. עמידה אתה יודע להגיד? אומר לו, לא. אומר, אתה באמת לא יודע כלום. אמרתי לרב, אני לא יודע כלום, אני לא צוחק. לא יודע כלום. עמוד ועלמדך 3. אתה לא זז מפה עד ש3 הדברים האלה אני מלמד אותך. בסדר גמור. לא כתוב כמה שנים זה לקח, לא כתוב כמה חודשים זה לקח. אחרי זמן הוא ברוך השם יודע קריאת שמע, ברכת המזון ותפילת 18. ברוך השם. נכנס לחדר של רבי יוחנן בן זכאי, מתחיל לבכות. אומר לו, מה אתה בוכה? הוא אומר, אני רוצה ללמוד תורה. אני עד עכשיו לא למדתי תורה, אני רוצה ללמוד תורה. אומר לרבי יוחנן בן זכאי, תשמע, על פי האבחון שאני עשיתי לך, כושר הקליטה שלך, מה אתה קולט? 2 הלכות ביום, בשבוע. אני מלמד לך יום ראשון הבא מבחן, ייתכן מבחן אמריקאי. נותן לך 2 הלכות, וזה אתה לומד כל השבוע. יום ראשון הבא מבחן. אתה יודע אותם? עוד 2 הלכות. בראבו, מבסוט, הולך לחדר. למד 2 הלכות. מה 2 הלכות? מניחים תפילין של יד על היד ותפילין של ראש על הראש. הלכות מאוד קשות. בראבו, אמר לו, זה יום ראשון הבא מבחן. בראבו, הולך לחדר, חוזר. תפילין של יד על היד, ראש על הראש. הולכים, הלוך חזור, בראבו, הכל מבסוטים. יום ראשון הבא הוא בא למבחן, מלונו, כבוד הרב, הכל יודע. בבקשה. פתח את הפה, מתחיל לדבר. תפילין של יד, אומר לו, בבקשה, לך בבקשה לסוף החדר. אומר לו, מה קרה? אומר, אתה יודע איזה צחנה יוצאת לך מהפה? השם ירחם איזה סירחון. תעמוד מאחורה. פרץ בבכי. אומר לו, מה אתה בוכה עכשיו? אומר לו, למה אתה שם אותי אחורה? מה, יש לי שכין? מה, יש לי שפעת העופות? מה אתה שם אותי אחורה? אומר לו, לא, אני לא יכול לעמוד בסירחון הזה. סירחון, אני לא מסוגל לעמוד בו. קיצר, בוחן אותו. אחרי שהוא בכה, אומר לו, חכה, יבואו ימים. שכל העולם יבוא לשמוע מה יוצא לך מהפה. עכשיו יוצא לך סירחון, אבל יבואו ימים. שכל העולם יבוא לשמוע מה יוצא לך מהפה. נספר את הגמרא,
מספר המדרש, הוא שלח לקרוא לשני חברי חדר שלו, רבי יוסי הכהן ורבי שמעון בן נתנאל. אמר להם, רבותיי, למה הבן אדם הזה מסריח לו מהפה? אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו מביאים לו אוכל, מהחדר אוכל כל יום, הוא יושב בחדר, ערימות של אוכל, לא נוגע באוכל. כל הזמן הולך, אמרנו, תאכל משהו, הוא אומר, נו, אל תבלבלו אותי עכשיו, אני חוזר על ההלכות. הוא חשב אם הוא יאכל, אז הוא ישכח מה הוא למד כל הזמן. כל הזמן הולך, תפילין שיעה, תפילין שראש. הוא אומר, לא רוצה לאכול שום דבר. במדרש אחר כתוב, זה רבי אליעזר בן הורקנוס לא סיפר על עצמו. במדרש בדברים כתוב, שהוא יום אחד הלך וראה רעב, מה הוא אכל? חול! לקח חול ומצץ חול! חול הוא אכל! אז לא פלא שיצא לו כזה סירחון מהחול. והוא מספר המדרש פרק שני. יום אחד נערכה סעודה לגומרה של תורה בהיכל הישיבה. רבי יוחנן בן זכאי מזמין את בן ציצית הכסת, כלבא סבוע נקדימון בגוריון, יושבים בשולחן הנשיאות, והתלמידים חוגגים סעודה לגומרה של תורה. לפתע שומעים התלמידים כרכרה מגיעה. מסתכלים מהחלון, מי מגיע? הורקנוס. הורקנוס, אבא של רבי אליעזר מגיע, המיליארדר של ארץ ישראל. מגיע, רצים לרבי יוחנן בן זכאי, רבי אומר, הורקנוס הגיע, המיליונר הגדול, איזה יופי, נפל בדיוק בסיום. אולי בעזרת השם ייתן בניין לישיבה. וואו, נפל טוב. בקיצור, ניגש מהר רבי יוחנן בן זכאי לרבי אליעזר הבן שלו ואמר, אני מבקש ממך שתישא דברי ברכה בשם התלמידים. אמר לו הבן שלו, אמר רבי אליעזר, אבא, הרבה, אני לא יכול לדבר אם אתה נמצא פה, יש לי פחד ממך. אני לא יכול לדבר, אני אדבר בפני הרבה, אני לא יכול. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, אני יוצא החוצה. אני אשמע אותך מהחלון, דבר. בינתיים הורקנוס נכנס, מושיב אותו בשולחן המזרח, והמנחה אומר, ועכשיו נכבד את תלמידנו הוותיק והישיש, רבי אליעזר, לשאת דברי ברכה. רבי אליעזר נושא דברי ברכה, אומרים חז"ל, והיו פניו מאירות, בן אדם יודע אם יום עם לילה, ושני קרניים כקרני ההוד של משה רבינו. זה רבי אליעזר בן הורקנוס. את הדרשה שלו, מלחמת 4 המלכים מול 5 מובא במדרש. הוא גמר לדרוש, נכנס רבי יוחנן בן זכאי, נתן לו נשיקה על המצח ואמר, אשריכם אברהם, יצחק ויעקב, שיצא זה מחלציכם. מאושרים אתם האבות הקדושים, שזה הנכד שלכם. קם הורקנוס על רגליו ואמר, מה? אשריכם אברהם, יצחק ויעקב? סליחה כבוד הרב, זה ילד שלי. היה לך לומר, אשריך הורקנוס, שיצא זה מחלציך. מה אתה שולח עכשיו לאברהם, יצחק ויעקב? פתאום הבן שלו רואה את אבא שאומר, אבא, מה אתה עושה פה? אומר לו, בני, אני אגיד לך מה אני עושה פה. באתי לכתוב צוואה, וחשבתי בכלל להוציא אותך מהצוואה החוצה. להדיר אותך מהצוואה. חשבתי להוציא אותך מהצוואה. עכשיו שאני רואה מה יצא ממך, את כל הרכוש שלי אני נותן לך. אמר לו רבי אליעזר, אבא, אני לא רוצה שתיתן לי יותר מאשר לשאר האחים. חלק כחלק בשווה. למה? ריבונו אומר לאבא, אבא, אתה יודע כמה גיגיות של דמעות הוזלתי. לא ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, לא כסף ולא זהב ולא קרקרות, שום דבר. לא ביקשתי מהקדוש ברוך הוא אלא תורה בלבד. לשון חז"ל במדרש פרקי דרבי אליעזר. שואל הגאון רב שולם שבדרון, למה כתוב אלא תורה בלבד? לא ביקשתי מהקדוש ברוך הוא אלא תורה. מה זה אלא תורה בלבד? אומר רב שולם שבדרון, תראה צ'ק שהיהודים כותבים. ראית פעם צ'ק בארץ ישראל? 500 ש"ח בלבד, ועוד עושה קו כזה ארוך עד שמגיע לצד השני של הבנק. אומר, למה? מה קרה? אתה כותב 500 שקל, מה צריך לתת כזה בלבד וקו? מה קרה? אומר, למה? אם אדם כותב 500 שקל, הוא אומר, בטח יבוא איזה קרימינל, ויעשה ליד שני הפסים, יעשה 2 קווים למטה. ויהפוך את זה ל-599. ויכתוב ה-500, תכתוב ב-99. כדי שחד וחלילה לא יוסיפו לו 96 שקל, הולך, כותב בלבד עם קו ארוך עד אפריקה. אמר רבי אליעזר בן הורקנוס לאבא שלו, אבא, יכלתי לבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי שכל וגם קצת כסף. לא ביקשתי, תורה בלבד. שום בקשה אחרת חוץ מתורה לא הייתה לי. עד כאן דברי חז"ל, פרקי דרבי אליעזר. רבותיי, סיפור יפהפה, מדהים. בא הגאון, רבי נתן וייכטפויגל, בטח בקדימה, לא פה, בתל מונד, לא שמעתם אותו שם. שמעתם פעם את השם נתן וייכטפויגל? לא, מאיפה שתשמעו. הוא גר בארצות הברית, והוא כבר נפטר. הוא היה משגיח של ישיבה שנקראת לייקווד.
בארצות הברית. ישיבה הכי גדולה בעולם. של רבי אהרון קוטלר. של רבי אהרון קוטלר, המייסד של הרבי אהרון קוטלר. בישיבה הזאת לומדים היום 3,000 בני ישיבות. 3,000 בכמה בניינים. הישיבה הכי גדולה בעולם. חוץ מכוללים, בישיבה עצמה לומדים 3,000 בחורים. הישיבה הזאת, המייסד שלה הוא רבי אהרון קוטלר, והיה שם משגיח לפני 50 שנה, קראו לו הרב נתן וייכטפוגל. הרב נתן וייכטפוגל הזה, סתם מעניין, אמר פעם לתלמיד שלו בחג הסוכות, ביום שהרוסים ינחתו בסוריה, תדע לך שיתחיל תהליך של ביאת משיח. זה הוא אמר לפני 50 שנה. הוא אמר, תרשום מה אני אומר לך, אני כבר לא אהיה פה, אבל תרשום, ביום שהרוסים ינחתו על אדמת סוריה, זה ההתחלה של באות משיח, זה ההתחלה של גוג ומגוג. מי חשב, רוסיה תגיע לסוריה ותנחות שם ותגן עליהם לפני 50 שנה. הוא אמר את זה, תלמיד העיד את זה לא עכשיו, לפני 50 שנה הוא אמר, אמרו מה הוא מדבר, מי יגיע לאיפה, מאמר המוסגר. הרב נתן וייכטפוגל בספר שלו, יש לו 7 או 8 ספרים, בחלק השישי של הספר שלו, הוא שואל שאלה. אליהו הנביא פוגש את רבי אליעזר בן הורקנוס. הוא רואה אותו בוכה, הוא אומר לו, מה אתה בוכה? הוא אומר, אני רוצה ללכת ללמוד תורה. ללמוד תורה? לך לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. שואל הרב נתן וייכטפוגל, תגיד, למה הלך אליהו הנביא להלבין את פניו של רבי אליעזר בן הורקנוס? למה להלבין את פניו? מה התשובה? ואיפה אתה שולח אותו? מה בן אדם יעשה בישיבה של רבי יוחנן בן זכאי? הוא לא יודע, לא קריאת שמע, לא ברכת המזון, לא תפילה, מה יבוא? יבוא בחור כזה לישיבה כזאת, כולם יעשו ממנו צחוק. הוא יישב בישיבה, מה הוא יעשה? יעשה ככה עם הראש, מה? ככה יעשה עם הראש, הוא בין כה לא מבין כלום. הגמרא מביאה בחגיגה שבני אחותו של רבי יוחנן בן גודגדה באו ללמוד ממנו תורה, הם היו חרשים אילמים, אבל כל הזמן עשו ככה עם הראש. אף אחד לא ידע מבינים או לא. יש פעם היה כזה בעל חיים אחד, היית שם ברקס באוטו, היה עושה לך ככה. מה זה? מה זה הדבר הזה? הוא עושה ככה, הוא יודע, הבין, לא הבין, מה הדבר הזה? אספר לכם סיפור. מאיר שפירא מלובלין נסע פעם לארצות הברית לאסוף כסף, הוא פתח ישיבה בפולין, בלובלין, הלך לאסוף כסף בארצות הברית, נתנו לו לדבר בבית הכנסת הכי גדול, באיסט-סייד, במנהטן, הבית הכנסת הכי גדול שיש שם. הלך לדבר שם, נתנו לו לדבר בין מנחה לערבית 20 דקות, אמרו לו, שנייה לא יותר, שנייה זורקים אותך מהבמה. ככה זה, שם הכל עומד על שניות, סטופר. בקיצור, עולה לדבר, מדבר, אנגלית הוא לא ידע, בעברית הם לא יודעים, דיבר ביידיש, יידיש זה שפה שאשכנזים יודעים בכנסת אשכנזים, חוץ לארץ, לפני כמה? לפני מלחמת העולם השנייה, תעשו חשבון, 80-90 שנה אחורנית. בקיצור, מדבר, בשורה הראשונה יושב ילד, הוא עושה ככה עם הראש. ככה. מאיר שפירא אומר, מה? מאיפה יודע יידיש? הוא לא נראה לי חסיד סאטמר. מאיפה יודע יידיש? אלא מה? הוא רק אנגלית יודע, אז מה עושה ככה? הוא אומר, אני גומר את הדרשה, אני כבר חייב לפענח. מה הילד הזה? גמר לדבר, דיבר על הישיבה שהוא מקים וזה וכזה, דיבר, הוא היה מדבר מספר אחד בעולם, הוא היה חבר בסם הפולני, היה נושא דברה של היהדות החרדית. גומר לדבר, יורד למטה, גומר לדבר, ניגש לילד דבר ראשון, תגיד לי שואל את הילד, ביידיש, אתה הבנת מה אמרתי? הוא אומר לו, yes. הוא שואל אותו ביידיש, מוסו ברגזוק, ביידיש שואל אותו, מה אמרתי? אז הוא אומר, the rabbi you want money. הרב רוצה כסף. ככה הוא אומר לו. הוא אומר לו, מאיר שפירא מלובלין, נראה לי שאתה היחידי שהבנת אותי. רבותיי, מספרת הגמרא על הבנים של הנכדים של רבי יוחנן בן גודגדה. עשו ככה עם הראש, הוא לא ידע, אחרי זה שנפקחו ברוך השם, התחילו להבין. רבותיי, מה עשה כאן רבי יוחנן בן זכאי? מה עשה אליהו הנביא? לשלוח ילד שלא ידע כלום, לאיפה? לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. אין לך מה לעשות, רק לשם לשלוח אותו? שלח אותו, אני יודע, לישיבה, לבעלי תשובה מתחילים. מה אתה שולח אותו למקום? עריות נמצאים שם, תנאים נמצאים שם, לאיפה אתה שולח אותו? שאלת הרב נתן וייכטפוגל. אתה יודע מה הוא אמר תשובה? רבותיי, התשובה הזאת, כל פעם שאני קורא אותה אני מקווה צער מאוד. יש כאן גילוי אליהו. אתם יודעים מה זה גילוי אליהו? יש אנשים שאליהו הנביא בא לבקר אותם. גם בדורות האלה יש אנשים כאלה. אני לא יודע להגיד לכם, בדור הזה יש כאלה שאומרים שהוא בא לבקר אותם.
אבל זה לא אליהו נביא, זה אליהו נאווי, גר קומה מעליו. זה לא אליהו נביא, זה אליהו נאווי, אבל זה לא אליהו נביא. טוב, יש דבר כזה, אה? גם ברמלה אני מכיר אחד אליהו נביא. יכול להיות שזה אותו אחד, רק אליהו נביא קופץ מקום למקום. רבותיי, זה לא אליהו הנביא, אליהו נאווי. בדור הקודם היה יהודי, קראו לו רבי אליהו לופיאן. שמעתם עליו פעם? אה? לב אליהו, לא? סתם אליהו זה הרב דסלר. לב אליהו, יופי. לב אליהו של הרב דסלר, של הרב לופיאן, היה משגיח בישיבת רכסים, משגיח בכפר חסידים. בראבו. הוא הגיע לארץ, היה כבר יהודי בעל באמר. הוא בא לבקר אצל האמרי אמת מגור. אמרי אמת מגור היה אדמו"ר מגור. היה לו אחרי השואה כמה מאות חסידים ששרדו את השואה, עלו לארץ, ברוך השם. הוא נכנס לבקר אותו, האמרי אמת מגור קם מלוא קומתו בפניו. אף אחד לא ידע מי זה הבן אדם. לופיאן היה אברך צעיר. קם מלוא קומתו, וגמר לדבר איתו, ליווה אותו עד מחוץ לבית מדרש. החסידים שפשפו את העיניים, אמרו, מה? האדמו"ר הולך ללוות את זה, אברך קטן, צעיר? וזה ינגש בן 60? ילד! איך שיצאו החוצה, נכנסו חזרה לאדמו"ר, אמרו, רבי, את מי ליווית את זה? אברך צעיר, את מי ליווית את זה? לא יודע אדמו"ר מקלויזנבורג. מי זה? אומר זה, אליהו הנביא מתארח אצלו די בקביעות. ככה אומר האמרי אמת מגור. האברכים שמעו את זה, רצו אחריו ברחובות בגאולה. כבוד הרב ברכה, כבוד הרב ברכה, כבוד הרב... מה קרה לכם? מה השתגעתם? מה קרה? אומר, האדמו"ר אמר שאליהו הנביא נוהג בקביעות לבקר אצלך. אומר להם רבי אליהו לופיאן, מי שיודע אצל מי אליהו הנביא מבקר, תבקשו ממנו ברכה. תרוצו בחזרה, ומי שיודע אצל מי הוא מבקר. נפנף את כולם מעליו ושלח אותם. יופי, בראבו. בא אליהו הנביא ומה עושה? שולח אותו ללמוד בישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. מה זה? שואל הרב וייספוגל, מה התשובה? אומר הרב וייספוגל, יש גילוי אליהו. אתם חוזרים הביתה, עכשיו תגידו לנשותיכם, הלילה התגלה אל אליהו הנביא. איפה אליהו הנביא התגלה? בפרקי דרבי אליעזר. אליהו הנביא בא בשליחות לגלות לכל עם ישראל, שגם ילד סתום וחתום, שלא קולט כלום, אם הוא יוריד דמעות שהוא רוצה ללמוד תורה, הוא יהפוך להיות תנא בישראל. רבי יוחנן בן זכאי מונה 5 תלמידים שהיו לו. הוא מונה שבחם. מה הוא אומר? רבי אליעזר בן ערך כמעיין המתגבר, רבי יוסי הכהן חסיד, רבי שמעון בן נתנאל ירחת, רבי יהושע בן חנניה אשרי יולדתו, רבי אליעזר בן הורקנוס, בור סוד שאינו מאבד טיפה. בור סוד שאינו מאבד טיפה? שמע ישראל בגיל 28 לא ידע להגיד לבד. איך בור סוד שאינו מאבד טיפה? אומר הרב וייספוגל, כל טיפה שיצא מזווית העין עשתה את הסיד על הבור. עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה עד שהבור נסתם, וכל מה שנכנס בתוכו הפך להיות בור סוד שאינו מאבד טיפה. זה גילוי אליהו. שאדם בדמעות שלו יכול להפוך מסתום לבור סוד שאינו מאבד טיפה. זה מה שגילה לנו אליהו הנביא. כלפי מה הדברים אמורים? הרבה אנשים, אתה אומר להם, בוא תלמד גמרא. אתה אומר, כבוד הרב, קלבסה. הראש שלי דפוק, אני מקסימום כועסו חכמנו. כועסו חכמנו, אני יכול קצת אין יעקב, קצת חוק לישראל, אני, ראש שלי, כבר מכיתה א' אני ככה. ברוך השם, ברוך השם, בסדר, אבל לא קולט. אתה רוצה לקלוט? אתה רוצה שהכל תוכל תחת שערי בינה? בעוד 22 שעות. מגיע היום שהקדוש ברוך הוא דן מה יהיה בשנת תשע"ז ע"ח. תקציב של תורה לשנת הלימודים הבאה. מי יחיה, מי ימות, מי יפתח לו את הראש, מי יסגור לו את הראש, מי יבין את הגמרא, מי יחדש בגמרא, הכל נמצא. ולא רק אנחנו על כף המאזניים. אנחנו וצאצאינו, וצאצאי צאצאינו, וצאצאי כל עמך בית ישראל. זה לא רק אנחנו. רבותיי, הדור הזה משופע בכאלה אמצעים שלוקחים את הטעם ואת התענוג בלימוד התורה. אילו, אומר האור החיים הקדוש, אילו היינו מרגישים את הערבות והמתיקות של התורה, היינו משתגעים אחריה. זה שאתה רואה שלילד אין טעם בתורה, זה שאתה רואה שלילד אין לו חשק ללמוד, זה בגלל שאם היה לו חשק, הוא לא היה מתעסק בשום דבר אחר, כי מי שיש לו טעם בתורה, לא עוזב את הבית מדרש. הוא כל היום נמצא שם. אם אתה רואה שילד אין לו טעם ללמוד, זה בגלל שעדיין לא בחו עליו מספיק שיהיה לו את הטעם ללמוד. מגיע היום הזה, חג השבועות, שמגלה לנו רבי מאיר גבאי שהוא יום הדין של תורה.
אם היום הזה ננצל אותו בדמעות, נתקל לדברים גדולים, ולא רק אנחנו, צריכים להגיד את זה גם בבית. כוח הדמעות של אישה פועל גדולות ונצורות. מאיפה אני יודע את זה? כיוון שרבי מאיר חודש כותב, התורה, כך אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, איך התורה כותבת שללאה אימנו נשרו הריסים? אומרת התורה, ועיני לאה רכות, שואלת הגמרא, אשתא בגנות בהמה טמאה, לא דיבר הכתוב. על בהמה כותבת התורה, אשר בהמה אשר עיניה טהורה. איך אתה כותב בהמה טמאה? לא כתוב בהמה טמאה, על לאה אימנו אתה כותב עיני לאה רכות, העיניים שלה דפוקות. אומר הגאון רבי מאיר חודש, בוא תראה, רחל אימנו בכתה, מה אמר לה הקדוש ברוך הוא? מיני קולך מבכי, בעינה תפסיקי לבכות. לאה אימנו בכתה, עד שנשרו ריסי עיניה, הוא לא אומר לה תפסיקי, תבכי, עד שירדו לך כל הריסים. למה? אומר רבי מאיר חודש, כי דמעות כאלה כדאי לבכות. למה? אתה יודע מה נהיה מהדמעות שלה? אומרת המשנה במסכת אבות, 3 כתרים הם. מה הם 3 הכתרים? כתר כהונה, כתר מלכות, כתר תורה. אצל מי נמצאים כל הכתרים האלה? כולם אצל לאה. כתר כהונה שבט לוי שייך לה, כתר מלכות שבט יהודה שייך לה, כתר תורה שבט יששכר שייך לה, גם תומך התורה זבולון גם שייך לה, הכל שלה. למה? בזכות מה? בזכות הדמעות שנשרו ריסי עיניה. יוצא שדמעות פועלים בעולם, דברים שאנחנו לא מבינים איך זה פועל. אומר הגאון רב נתן ויכספוגל, דמעה סותמת את כל החור, עוד דמעה סותמת עוד חור, עוד דמעה הופך להיות בור סוד שאינו מאבד טיפה. אחד שהוא בור סוד שאינו מאבד טיפה מקבל כזה טעם בלימוד שאף פעם לא יעזוב את התורה הקדושה. רבותיי, בואו ננצל את היום הזה, בואו ננצל את התפילה של היום הזה. מי שנאור בלילה נאור בלילה, מי שישן בלילה יש לו יום שלם לגמור את כל התהילים. הילולה של דוד המלך, יום ההילולה שלו, זכותו של דוד המלך ביום הזה. ננצל את הלילה הזה, ננצל את היום הזה לתפילה ולתורה, וזכינו הקדוש ברוך הוא שלא תמוש התורה מפינו ולא מפי זרענו ולא מפי זרע זרענו עד עולם, ונזכה כולנו להוביל את צאצאינו כולם לחופה מתוך בריאות הגוף והנפש, מתוך פרנסה בשפע ובריאות איתנה. נזכה כולנו בקרוב ממש לראות